אני מתחנן לפניכם, אל תתנו את הילדים לשום חיסון. אצלנו בקהילה אין שום לידה בבית חולים, לא סומכים על בית חולים, רק עם ילדות מקצועיות. וכולם יולדות לשלום, בבריאות שלמה ואיתנה, בחוויה מדהימה, והכל בסדר. אבל מגיעים לבית חולים, צריך ניתוח, יש מום בילד, רואים באולטרסאונד, מפחידים, צריך לעשות הפלה, סכנת חיים ליולדת, כי הם רוצים לדלל.